זה בעצם התרגול, ההתייחסות היא קצת יותר, הייתי אומר ככה, כגבוהה להבין שזה, המסורת אומרת שזה מאיה, כן? שזה אשליה. כן, הכוונה אשליה שזה לא משהו שהוא קיים, אלא הוא קיים מעצם היצירה שלו. כאילו, את הגוף של, אני יוצר אותו מעצם והוא מסתיים, לא נצחי, כן? הרעיון של אשליה, איך אנחנו מתבוננים עם מימד של האשליה? כאילו, כל הגופים עצמם, ההתייחסות לגופים כגופים אשלייתיים, גם פרנה מאיה, כן? גם הפרנה, גם הוויג'ננה. ההבנה שזאת היא האשליה לוקחת אותנו כאילו למקום אחר. אשליה זה אומר, האם בזמן האשליה אני יכול להיות מחובר לחיים? אז כאילו כל התרגולים עצמם, הם צריכים לנבוע מתוך המקום. כדוגמה, אפילו ניקח, שאני מתרגל אסנה. אני עובד על הגוף הזה, כן? כשאנחנו מתרגלים אסנה, או מתרגלים פרניאמה, אז השאלה שצריכה תמיד להנחות עד כמה יש לי חופש מידיעה שזה הדבר כל רגע. שזה לא הדבר, אלא הוא רק, כמו שאמרנו בתחילה, ששוחחנו קודם, זה רק משהו שמצביע על משהו אחר. ואז התרגולים עצמם, כל התרגולים לוקחים אותי למקום אחר. כן? אז זה אומר, אם אני מתרגל עבודה על המזון, אפילו המזון שלי כמזון פיזי שמרכיב את הגוף, אז שהוא יהיה סוג של מזון שאני יכול להיות כלי לחיבור. אם אני מתרגל עבודה על אסנה, אם אני אפילו קורא כתבים כדי להבין דברים, אני יודע שזה לא הדבר. כן? זה מה שהופך אותי בעצם את התרגול עצמו, או קונדליני, או כל תרגול שאני יודע שהדבר עצמו הוא רק מחבר אותי. הוא כלי, ואז השאלה היא אחרת, כאילו כל התרגול נעשה ממקום אחר. כל החוויה וההתנסות היא לוקחת אותי למקום אחר, כן? מבחינת תרגול. זה מה שהייתי אומר, כאילו, על איך אני מתרגל בוקר טוב, בוודאי. איך אני מתרגל, איך התרגול שלי על משהו בעצם מאיה, משהו אשלייתי. לדעת את זה, וכשהאשליה עצמה, אין מדובר שזה לא קיים, מדובר שהקיום שלו הוא לא נצחי, והוא רק הזדמנות להתחבר. ואז לוקח אותי למקום אחר, מבחינת התרגול. זאת איזושהי עבודה. דוגמה הכי בסיסית, אנחנו מתרגלים חלק מתוך התרגול על האנה, כן, על הגוף של המזון, וחלק מהתרגול, למשל, זה מדיטציה. עכשיו, מה יש לנו בתוך ישיבת מדיטציה, אחרי זה פרניאמה ואחרי זה אסנה? מה שיש לנו בתוך מדיטציה, דבר נורא פשוט, אין לי כלים לפנות למי שאני. להם, נכון? אין לנו כלים. אני יודע לפנות למחשבות שלי, לתחושות שלי, לרגשות שלי, אני מזהה אותם, יש לי קשר איתם. איך אני פונה למתבונן? איך אני קולט אותו? איך אני מתייחס אליו? כן? עכשיו, המהלך הזה הוא מפגיש אותי בין האשליה, בין המאיה של האנה, כן? לחופש מהאשליה. כל אחד מאיתנו, עכשיו שהוא יושב, יש לו, בלי שהוא בוחר משהו בתוכו מסתכל, הוא שם לב. בלי שאנחנו מבצעים פעולה של בחירה, יש לנו כבר מהלך של משהו מתבונן בתוכנו. ושואל את האופנישד, את אותו דבר שאתה מתבונן, הוא מאפשר לי לחשוב, עכשיו את החשיבה עליו, כן, בעזרת החשיבה אני לא יכול לחשוב אותו. כן? הדיבור, בעזרת הדיבור, שהוא מאפשר לי דיבור, אני לא יכול לומר אותו. כלומר שאני יודע שיש משהו שאין לי כלים לגשת אליו. וזה אומר שכל הפעולה של האנה, כל הדבר שמרכיב
את היום-יום שלי, כן? הוא רק מקום שמזכיר לי שיש משהו אחר. הוא בעצם מזכיר לי את האחרות, את משהו לא ניתן לביטוי. ואז נפתחת הדלת. רוב הקושי במדיטציה ורוב הקושי בתרגולים, כי התרגולים הופכים, אנחנו מתייחסים אליהם כאל קיימים, כן, זה הדבר. אבל תרגול זה לא הדבר, כן, זה כמו נורא בספרות או בשירה, זה מאוד חזק, אנחנו יודעים שגם בסוטרה, לא רק בשירה, כי אפשר לראות את זה גם, הסוטרה כשירה, הסוטרה לא אומרת את מה שהיא אומרת, היא בהחלט מצביעה על משהו אחר, נכון? אז הגוף לא אומר את מה שהוא עצמו, הוא רק מצביע על משהו אחר. האנה, כן, היא לא מה שהיא, היא בעצם רק מצביעה על משהו אחר. ביוגה סוטרה, זה בא לידי ביטוי בדגש נורא ברור, היא אומרת לנו כל מהותו של הנראה, הנראה האנה, כן? כל מהותו של הנראה היא רק למענו של הרואה. זה האנה שאנחנו יושבים ומתבוננים בנשימה, נכון? כן, כן. ובתחושות שהנשימה מייצרת. נכון. אז אחד מהדברים, כאילו אחד הדברים שאנחנו מתבוננים, בוקר טוב, איזה יופי. שאנחנו מתבוננים במציאות הזאת של, כאילו מה שאתה מתבונן, בעצם אתה לא מתבונן בנשימה, נכון? במה אנחנו מתבוננים? בתחושות שאומרות לי שהייתה כאן שאיפה, נכון? זה המעלה. עכשיו, כשאני מתבונן בתחושות, היא כבר לא הייתה קיימת, נכון? אני מתבונן בחום, או בקרירות של האוויר שנכנס, או בחלמות של האוויר, הוא כבר לא קיים, הוא כבר היה. כאילו אני אף פעם לא בתוך ההווה. אין לי הווה. כן? נכון, אנחנו מכירים את המודרה, אומרת לנו, חיבור בין אני לכל דבר אחר, יוצר ריק. בריק הזה אין הווה, אין עבר ואין עתיד. נכון, הפעולה המאוד פשוטה, עכשיו הפרדוקס הזה, הוא כלי להתפתחות. כאילו הסתירה עצמה, היא כלי להבנה של איך אני עושה את זה. למשל, איזה סתירה יש לי כשאני יושב במדיטציה, הכי בסיסית, שאני לא נמצא, נכון? זה הבסיס. נכון, זה הסתירה שאני בכל זאת קיים ואני לא קיים. אבל המתבונן הוא תמיד נמצא. כן, אבל אתה לא יכול לגשת אליו. זה בדיוק הנקודה. הרגע, את רוב הזמן או בתחושות, או במחשבות, או ברגשות. את בעצם לא נמצאת, נכון? את בזמן, לא זמן, נכון? אז בעצם אנחנו לא נמצאים. עכשיו, כמה שזה יישמע אולי התחכמות יוגית, אבל לא, זה עמוק. כי כשאתה מבין את הכאב הזה, אז מתעורר להיות האפשרות של לזוז הצידה. כן, שהכל זז הצידה ויש נוכחות. אז כאילו תרגולים של אנה פנה, אז זה מתחיל בפשטות, בהתבוננות באנה, בגוף. הגוף שלי אני חווה אותו דרך תחושות, ויש לי גוף נוסף, כן, שאני חווה אותו דרך רגשות, וגוף נוסף שאני חווה אותו דרך מחשבות, כן, יש לי מחשבות, יש לי רגשות, כן, הגוף האסטרלי, כן, ויש לי, אני חווה אותם, אבל עצמם הם תמיד לא כאן. הוא המאיה, הוא הכוח של המאיה. כוח של השעה, אבל זה חזק מאוד, כי אף אחד מאיתנו לא מתכחש לזה שהוא קיים. הוא אומר, הנה, אני כאן, אני נמצא. אבל כשאתה מבין את הסתירה הפנימית המאוד עמוקה, אז יש לידה של מדיטציה, כי האנה פנה היא באה בשביל ויפאסנה, וויפאסנה באה בשביל דהיינה, היא לא באה בשביל משהו אחר. כי כשאני מתבונן בגוף, אני מתבונן בגוף, אני מבין את האי-קיום. אז המצב של הוויפאסנה, שזה הופך להיות רק אנרגיה, ואז בעצם יש נוכחות, הכל משתנה, הכל זז הצידה. בפרקטיקה, בפשטות, אנחנו שמים לב לתחושות, להכיר בזה לפחות הצורה הבסיסית, אני שם לב לנשימה, אני לא שם לב לנשימה, אני שם לב לתחושות, שאני מזהה אותם במוח שלי, מפרש שהייתה כאן שאיפה. והייתה כאן נשיפה, אני בעצם בשדה של התחושות,
בתוך השדה של התחושות יש אינסוף טונים. יש קרירות, ויש קרירות אחרת, ויש משהו התקצות וזרימה, יש נוכחות עוד יותר ועוד יותר עדינה, עד לרובד שאנחנו קוראים לו ויאנה, כן? שהוא החיבור בין להיות ללא להיות, כן? רובד מאוד מאוד נוכח, רק עדין. כי אתם חווים אותו, כי הרבה פעמים שאנחנו עושים תנועה כזאת, אני חווה את השדה האלקטרומגנטי, כאילו שדה שהוא יותר עדין מהשדה של היד. אני חווה אותו הרבה יותר עדין. כן, זה חלק מתוך התרגול מהאנפנה. בסדר? אבל להכיר בזה את האשליה, כן, זה הכל, כן, כאילו יש, טוב, אולי נתחיל ככה בבדיחה יוגית ואז ניכנס לישיבה. אז הבדיחות יוגיות תמיד יש, כן, מי שסיפר את כל הבדיחות היוגיות, מי זה היה? רמנה מהרשי, גדול היוגים, כן, היוגי, שעושים בהודו יוגי, אז עושים ככה, נכון? שמו הוא גדול, רמנה מהרשי, כאילו אוזניים, שמיעה, הוא מרעיש בשם שלו. אז לא מזמן ראיתי איזה כתבה, משהו על מוסיקה הודית, לא כתבה, זה סרט בנטפליקס, זה נגן זמר הודי, כן, ששר ועושה את העבודה שלו, אז כל פעם שהוא דיבר על המורה שלו, אז הוא עושה ככה. אז אמרתי, אוקיי, זה מוכר לי מאוד. הוא כל פעם, אבל הוא עשה את זה בעדינות שזה לא ייראה דרמטי, כי בהודו מושכים את האוזן, אבל הוא עשה את זה ככה, זה כזה תנועה עדינה, כזה של עגילים. בוקר טוב. אז מספר רמנה מהרשי על אותו כן, יוגי שישב לו על נהר הגנגה. טוב, חלקנו כבר שמע את זה, זה לא נורא, פעם שנייה. כן, אז ישב לו על נהר הגנגה ותרגל דיינה, בצורה, בעומק מאוד גדול, וככה, אחרי שהוא הגיע, אתה יודע, תרגול של סדרה רביעית, וואו, כאילו, זה, כן? ואז הוא שכב לו לשכב ושב באסנה ככה, מבסוט מעצמו כזה. ונערות שיצאו מהכפר לרחוץ בגנגה, כן, מספר רמנה מהרשי, מתבוננות, ואז אחד אומרת, איזה יוגי גדול, תראי איזה יוגי גדול, שוחט, ויתר על כל הלבוש שלו, בעירום, אין לו כלום בעולם, שחרר הכל. ואז אחת מהחברות קצת מצחקקת ואומרת לה, זה לא בדיוק, אם שמת לב, הוא הרים ערימת אדמה כדי להניח את הראש שלו, הוא לא לגמרי ויתר. אז הם התחילו לצחוק וחלפו אותו, ואז הוא שמע אותם, הוא לא היה לגמרי בדיינה, שמע, איך שהם חלפו אותו בתנועה של השטנגה כזאת, תנועת יד, הוא העיף את ערימת החול, ושחרר ונשכב לו ככה על הגב, ושהם חזרו מרחצה בנהר, אז הם אומרות, אמרתי לך שהוא יוגי גדול, תראו, הוא ויתר גם על הכרית חול. אז היא אמרה לך אחר צחקקה, ואמרה, זה לא בדיוק כך, הוא לא ויתר עדיין על המחשבות שלנו. ואז הוא חזר למדיטציה. טוב, זה הסיפור של רמנה מהרשי, אז התחושה הזאת של המאיה היא גדולה מאוד, כן? האשליה, אז על מה אנחנו מוותרים בעצם? כן, המקום של מאיה הוא תהליך של מה? ביטור? או להבין את זה ממבט של נשרים, זאת היא הכוונה. הביטור הוא לא בהכרח לא להיות שם, כן? הביטור על הגוף, כלומר, על מה אנחנו מוותרים? שזה לא מניע אותך יותר, כן? זה לא שאתה לא נמצא בו, כן? התחושות נמצאות והרגישות נמצאים, אבל אתה רואה אותה מממד אחר, גרדואסנה, אנחנו רואים, תנוחת הנשר, לראות את זה ממבט של נשרים, אז זה נראה אחר לגמרי. טוב, נשאר בישיבה, אם יהיו עוד דברים, נוכל לפתח אותם.